עשה השם ליציאת מצרים, בעבור זה לא אמרתי, מעבור זה, זה, מי זה זה? אני מצביע. לא אמרתי, אלא בשעה שמצב מרור מונחים לפניך. למה? למה? כי אז זה מוחשי. וכאן אני רוצה להדגיש. חברים יקרים, דרו לכם, אם ליל הסדר לא יהיה מוחשי, אם אנחנו לא נספר לילדים בהמחשה, אם אנחנו נהיה יבשים כמו המצאה, חבל לנו על הזמן. רבותיי, צריכים לדעת. מקור כל התורה שלנו מתחיל מבראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. זה התחלה וזה הסוף. אם אין בראשית ברא אלוקים, אם אין ידיעה ראשונה שאלוקים ברא את השמיים והארץ ואין אמונה, אין ממי לדבר. למה שאני קיים מצוות? אם אני לא מאמין, לא מאמין בהשם בר מן העולם שקיים מצוות, למה שאני אחצפי, למה שאוכל מצה, למה שבסבא, למה ששתי יין, למה שקנה לולב, למה שקנה סוכה? בשביל מה? לא צריך. למה שאני אחתפיל, למה שישתעבד, למה שיוותר על הנאות העולם הזה? אז המצווה הראשונה והגדולה ביותר שלנו זוהי האמונה. כי כל מצוותיך האמונה. רבותיי, להחדיר אמונה בלב של הקטנים הרכים הללו זה העבודה הכי גדולה. ואם אני רוצה להעביר להם אמונה, איך אני יכול להעביר להם אמונה אם אני לא מאמין בעצמי? אתה צריך להיות מאמין. וכדי להיות אחד כזה שיכול להעביר את זה קדימה, אתה צריך להראות שאתה מאמין. רבותי, אמונה זה לא משהו שנגמר, אני מאמין. אחר כך אומר לך, אני מאמין, שומר שבת, לא. אתה מאמין, אתה מאמין בסמוטריץ', במי אתה מאמין? מה אתה מאמין? במה? תאמין בקדוש ברוך הוא, במה? אם אתה מאמין, אז תקיים. כמה שיהיה לאדם יותר אמונה, ואמונה זה אין דבר ללא סוף. כמה שאתה מאמין יותר, אתה עובד יותר את השם, אתה יותר מקיים. כשאתה מאמין פחות, אתה עושה פחות. אז אנחנו צריכים להיות במגמת עלייה כל הזמן. אז אנחנו צריכים לעבוד על האמונה שלנו כדי להקנות אותה לילדים. אז אם אתה בא לילד בצורה יבשה ומספר לו, תסביר שילד בצורה כמו איזה מת, אל תכעס על הילד. הילד בסדר, המורה לא בסדר. אתה לא מעביר לו את המסר. אתה לא צוחק, אתה לא חי, אתה לא שמח. תשמע, היו צפרדעים, והיה זה. מעניין את הסבתא שלי שהיה צפרדעים, יש לנו צפרדעים גם בשכונה. מעניין את הסבתא. כאילו, מה זה מדבר אליו? תסביר לו מה היה פרעו, כמה הוא היה רשע, וכמה הוא עשה צרות, ואיך השם יקה בו בשבילנו, השם אוהב אותנו, תראה מה זה, איך השם יקה בו. ועד כדי כך שהשם כל כך כעס ואמר, תדע לך ועברתי בארץ מצרים הלילה הזה, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, לא תתקרר דעתי עד שאני אקרא אותה. תדגיש לילד, תמחיש לו, תספר לו סיפורים. רבותיי, כשאנחנו נעבוד עם אמונה ועם רגש, ואני אספר את הסיפורים נכון, אנחנו קונים לילד הזה את הלב שלו לאהבה את השם. ודעו לכם, מי שאוהב את הקדוש ברוך הוא, זהו זה, הוא בפנים. הוא בפנים. הילד הזה ילך ויעבוד את השם. אח שלי, אם זה יאמר ביובש, הילד הזה יישב בסדר, ממש לא בסדר. הוא יישב בשביל לכבד אותך, כאילו נעים לו ממך, אין לו שום עניין בלילה הזה חוץ מלחכות לאכול וללכת לישון. ובדנו את כל המטרה של הלילה. לכן אני אומר, אחים יקרים, בואו לא נהיה רדומים. בואו נתעורר על החיים שלנו ונכין סיפורים טובים. חתם סופר. גדול העולם היה. אי אפשר לתאר מזה היה האיש. רבנו משה סופר, ענק שמענקים. הוא היה מספר סיפורים בשבת בכל סעודה. סיפורים על גדולי העולם. על גדולי העולם, סיפורים. שעה כל פעם. שבת אחת, מספרים לה. אמרו לו, הרב, אין זמן לסיפורי רב מעריך, אין זמן למנחה ולסעודה שלישית. אמר להם הרב, אני מעדיף לקצר בסעודה שלישית ובמנחה, ולא לקצר בסיפורי צדיקים. עד כדי כך, אמר, סיפורים זה מלשון ספירים. זה מאיר את הנשמה. צריכים לדעת שמספרים לילד בהתלהבות סיפורי צדיקים, זה מקנה לו יראת שמיים, זה מקנה לו אמונה בקדוש ברוך הוא, אמונה בצדיקים. צריך לעשות את זה בצורה נכונה. אחים יקרים, אנחנו צריכים לדעת שהלילה הזה לא יסולא בפז, ויש בלילה הזה סגולה להחדיר בילדים אמונה. סגולה שלנו יהיה אמונה. ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים. מה זה התעללתי? צחקתי עליהם, אומר רש"י. ואת אותותי אשר שמתי בם וידעתם כי אני אדוני. למה אומר וידעתם? אני צריך להגיד וידעו ביניכם. מה זה וידעתם? אני, הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו שהיינו במצרים, מלך שהיינו במצרים. אני ראיתי. מה זה וידעתם? אני יודע. לא.
רבותיי, דווקא כשאדם מספר על החוויות שעברו עליו, רק אז הוא מתעורר להבין את ניסי השם. אנחנו צריכים לספר בהתלהבות ובשמחה. אז זה המגיד. מתחילים להגיד את האגדה, לא רק לקרוא. אני מה שאני עושה בבית, אני מחלק את זה. אני קורא קטע בניגון, עוצר, מסביר את אותו קטע. משתדל קצת להרחיב בו. קצת סיפורי צדיקים, קצת דברים, קצת סיפורים, קצת בדיחות אפילו, מכל מיני סיפורים שהיו במציאות. וזה, וממשיכים הלאה. נותן להו לקרוא. אני עוצר אותו בקטע שהוא הפסיק, אני מסביר את הקטע שהוא קרא. וכן על זה הדרך, רבותיי, תדעו לכם. אפשר וארוויח הרבה מאוד בלילה הזה. וזה לילה שהשמיים בפתוחים וצינרות השפע רק להוריק ברכה. אשרי אותו אדם שידע לנצל את הלילה הזה. לנצל אותו, לא לדבר דברים בטלים. אסור לדבר דברים בטלים באמצע ההגדה. אסור לדבר באמצע ההגדה, בשום פנים ואופן. צריך לדעת. כל מה שמדבר לדבר זה רק בסיפור יציאת מצרים. לשאול שאלות, לתת לילדים לשאול, לגרות אותם לשאול, ולדעת שהמרכז הלילה הזה זה הילדים, לא אנחנו, לא הגדולים. הגדולים משתתפים, מתחילים בלבל את המוח. תקשיב לילדים. תן להם את הבמה. וזה העבודה שלנו בלילה הזה, רבותיי. כמה שיותר לספר, כמה שיותר להתלהב, כמה שיותר להראות, וואו, השתבח שמו לעד, רבונו של עולם. נספר לילדים סיפורים. היה, מרן הרב עובדיה, מי היה מספר את זה? היה איזה אחד. הבול אחד. הוא היה עם הארץ מדאורייתא מדרבנן, ואבא שלו היה קצת, קצת יודע ספר. בסדר? אז הוא גם היה לו, אבא שלו יודע ספר, אבל הוא גם היה לו בן שלו. אז הוא היה בא עם המשפחה לאבא, ואבא ככה כל שנה עושה את ליל הסדר. והבן והנכד יושבים. הבן היה עם הארץ, והנכד מסכן, לא יודע מה החיים שלו. אז הוא רץ אבא, עורך את ליל הסדר, ואבא רואה את אבא שלו. והנה רבותיי, שנה אחת הסבא הזה נפטר, עכשיו זה האבא הזה, צריך לעצמו לערוך ליל הסדר. הוא לא יודע מה עושים. אבא שלו הסבא, הוא עם הארץ, לא יודע כלום. הוא זוכר שיש איזה ספר עבה בספרייה שמוצאים אותו וקוראים. הוא לא יודע אגדה של פסח, אגדה של פורים, הוא לא יודע. ראה מה הספר הכי עבה בספרייה הוציא אותו. איזה ספר הוציא? מחזור של יום הכיפורים. הוא מתחיל לקרוא, קורא, קורא. אומר, אני זוכר שקטע ששופכים יין, ככה, דן, צפרדי עקינים. פתאום מגיע, שמנו, בגדנו, גזדנו, דיברנו דווקא בלשון הרע, הבינו, הפשענו, זדנו, חמצנו. הבן מסתכל, הוא זוכר את הסבא, זה היה רק 10, זה, שופר, 11, 12, 20. אומר, אבא, מה קרה, השנה זה נהיה כל כך ארוך. אומר, תשתוק, יחתכת עם הארץ, אתה לא יודע שהשנה זה שנה מעוברת? אבא לגמרי, אתה... זה היה שנה מרבה, אבל השמנו בגדנו לצל. אוהדי, אבל. אז צריכים לדעת, רבותיי, אתה מספר את דברים כאלה, דוגמה, יולי אחד שואל את אבא שלו, אבא שלו פותח את הדלת, אומר, כל דכפין יתה ויכול. כל מי צריך יתה ויפסח, שכאלה אומרים, לא מבינים מה אומרים, זה בערמית. כל דכפין, כל מי שרעב, כפן, זה רעב. כל דכפין יתה ויכול, כל מי שרעב יבוא ויוכל. כל מי צריך, כל מי שצריך יתה ויפסח, יבוא יעשה איתנו פסח. אבא, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? אתה רואה, אני, אתה עובר את הכביש. איך אתה? אבל אתה, אבל אתה לא יודע, מה כתוב בהמשך? עבדים, איזה פרובלם צריך? גם הוא הבטיח, לא עסקנו. זה רק אומרים, הכל בסדר. אז זה צריכים לשים לב. אם אני מעביר מסר בצורה של פנים עם סמיילי, חויכות, זה קונה. אבל אני מוכן ככה. שקט. לא זוז. סוד דבר. סוד ג'ום. תחניק. מה אתה רוצה? מה באתי לפה עכשיו? מה עשית לגסטאפו עכשיו? תן לאנשים להיות משוחררים. מתחילת הסדר תגיד להם שנה, תגיד להם שנה טובה, לא צריך שנה טובה, אבל לפי התורה באמת, אתם יודעים, החודש הזה לכם ראש חודשים. תגיד להם שיהיה לנו בעזרת השם לילה מוצלח. הסדר הזה ישפיע לנו טובה וברכה לכל השנה. ותדעו לכם שבלילה הזו אומר הזוהר הקדוש שאין מלאכים בשמיים, רבותיי, אין מלאכים. כולם יורדים למטה, מסתובבים בבתים שלנו, באים לספר לקדוש ברוך הוא מה אנחנו מספרים. אוי לו לאותו אחד שהמלאכים יהיו בשולחן של הסדר שלו, הם באים לספר קדוש ברוך הוא. אומר להם, קדוש ברוך הוא, לכו תשמעו מה הבנים שלי מספרים עליי. אוי לו לאותו אחד שהמלאכים לידו. מי ניצח במשחק שם? בנו של העולם, לא הבנו מה הוא אמר, מי ניצח במשחק, אמר גול, מה זה גול, לא הבנו. הוא אמר, אבל זה מה שאתה עושה, זה בחיית. תהיה רציני, באמת. תהיה רציני, דבר שטויות בליל הסדר, זה הזמן. תאסוף את השטויות שלך. נקי, נקי, נקי. עשית ניקיון פסח בבית, תנקה גם את הלב שלך. החמץ הזה שיושב פה, זה היצר רע שעור שבעיסה, תעיף אותו. אין עכשיו, בלילה הזה תהיה פה. אתה לא פה. אני עם הקדוש ברוך הוא, הלילה הזה לשם. לאין שימורים הוא לשם. זה עכשיו משומר רק לקדוש ברוך הוא. ואני מספר, ואני מרחיב, ואני... לא להגזים. גם לא להגזים.
אנשים רעבים, צריך להבין את זה גם כן, גם לא להגזים. אני אומר, רבותיי, קריאת ההגדה שקוראים בצורה נכונה, כל ההגדה כולה לוקח, אני מאמין, רבע שעה, 17 דקות. אם אני מוסיף על זה בדרך כלל עוד 25 דקות של הסברים, זה מצוין. לא לעבור את זה. אנשים רעבים, הם מאבדים מניין, ואז אתה מתחיל לעצבן, למה לא קשיב לך? אתה חושב שאתה איזה אדמור מבוסטון, מתחיל לבלבל את המוח. מה הם רוצים לאכול? לא תשגע אותם, הצבא צועד על קיבתו. תהיה, זה מה שנקרא גבול הטעם הטוב. תעצור במקום הנכון, וזהו. תשאיר אותם אפילו עם טעם בפרצועות, תגידו לו, אחר כך. נגיע לשולחן עורך, כל אחד איך שמביאים את האוכל, תראו אותו פתאום יורד בזווית. אח שלי, עכשיו אתה יכול לספר, תאכל ותספר להם מה שאתה רוצה, סיפורים ותפתח כמה שאתה יכול, תעיין באגדות. רבותיי, אני אומר לכם, פעם היה קשה. איפה אדם ימצא כל מיני, לא כולם תלמידי חיים יפתרו מדרש רבה, הוא לא מבין מה כתוב שם, ילקוט שמעוני, לא כל אחד יודע. היום שלך אגדות, אגדת בן איש חי, אגדת החפץ חיים, אגדת החתם סופר, אגדת אין רב כמעט לא עשו עליו אגדה. כולם יש אגדה. אגדה של חכם בציון, של חכם בציון מוצפי, השם ישמור אותו. אגדה של הרב רוזנבלום. אגדה של הרב זה, אין סוף. אגדה של הרב גלינסקי. רבותיי, וכולם מלאים דברים יפים. עכשיו, לא כל אחד מדבר אליו כל מה שכל אחד אומר. תלקט. כך. אי, זה מצא חן בעיניך. כתוב אותו. זה מצא, כתוב אותו. אל תתבייש, תבוא עם דף. אפילו. וקטעים מובחרים, ותנסה לעשות את זה הכי יפה. ואני אומר לכם, אנשים יגידו לכם אחרי זאת, שמה? זה היה משהו. אבל בתנאי שנשמע על גדול הטעם הטוב ובלי כעס. רבותיי, אין וריד בפרצוף שמראה כמת. אתם יודעים מישהו אמר פה? אין דבר יותר ישר מהעיקום הזה, כן? זה הדבר הכי ישר, הצורה העקומה הזאת של החיוך. זה כמת שמיישר כל דבר. בואו נחייך, בואו שמחויכים ועם פנים אוהבות ושוחקות שמראות כיף. הילד כיף לו, לא שב במתח, בשמחה, מבטיחים לו הבטחות של כל מיני מתנות וכסף ולא יודע מה באפיקומן, הם יושבים דרוכים עד האפיקומן, הם מחכים רק שהוא ימצא את זה ויבקש מאבא שלו וילה. כל אחד הורס, בסדר, בבקש אפשר תמיד, זה בסדר. אבל תדעו לכם רבותיי שכמו שבלילה הזה מבקשים מאבא, גם לנו יש את הזכות לבקש מאבא. דעו לכם, זה לילה שהשמיים פתוחים, להתפלל, אחרי סיימנו את הסדר, ליל נרצה. נרצה זה שעת רצון. אם גמרת הכל, ואמרת גם שיר שירים, וגם הליל בכוונה, ואמרת חד גדיה, רבותיי, אל תפרטרו על שום פזמון, אתה עייף. זה בסדר, לא יקרה כלום, עוד פעם תפתח את הפה. אל תדאג, יש לך מלא שפע, תפתח, תפתח. לא יקרה כלום. תשיר את חד גדיה לאט לאט, כמו שצריך. אחד מי יודע, עכשיו מגיעים כבר זה, הוא מתחיל, ננקר. אח שלי, שיר השירים, לאט לאט, כמו שצריך, עד הסוף, סיימת את האגדה, תם ונשלם, שבח לאל בורא עולם. אתה אמר שם, עכשיו זה נרצה, עכשיו תרים את העיניים, תגיד לרבונו של העולם, עשינו, השתדלנו, תעזור לנו גם. פתח את היד שלך, רבונו, הבטח לנו את ידך המלאה, פתוחה, הרחבה והעשירה, שחרר עלינו שפע, ברכה, פרנסה, בריאות, נחת מהילדים, יראת שמיים, תציל אותנו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה. זה דברים שאנחנו יכולים לבקש ורבדי, והשמיים פתוחים, השם נותן, הוא מחכה רק שתגיד תן לי, הוא מחכה, פתח פיך והמלאו, שבעתם ישמע ביושיהם, יודיעו לו שם חסדו ולפנותו לאדם, צוקותם יוציאם, תבקש. עודדת כל כך הרבה, עכשיו זה הזמן שלך. רבותיי, בואו נעשה את זה כמו שצריך. סיימנו את מגיד, נשתבח שם עולד. סיימנו את מגיד, שתינו כוס שנייה, בברכת אשר גאלנו וגאל את אבותינו, ברוך את השם גאל ישראל, שתינו כוס שנייה, בסבא עוד הפעם. מגיד, רוחצה, נטילת ידיים, הפעמים לסעודה, עין ברכה. נוטלים ידיים, 1, 2, 3, 1, 2, 3, מקפידים לסובב את היד בשעת הנטילה, כל השנה, לא רק בפסח. רבותיי, נטילת ידיים, על נטילת ידיים. מרן אומר בר מינה, מי שמזלזל בנטילת ידיים, הוא אומר מרן שהשם יצילנו, אני לא רוצה אפילו, אתם יודעים, אני לא אגיד מה הוא אומר, בואו לא נגיד את השלילי, נגיד את החיובי. מי שנותן ידיים בשפע, זוכה לפרנסה וברכה בשפע. מים ראשי תיבות, מלא ידינו מברכותיך. מים ראשי תיבות, מעושר מתנות ידיך. מים זה שפע. אמר רב חסדא, אנא משי מלא ידי מלא חופני מיה, ויעבון לי מן שמיה מלא חופני תיבותה. אני שנוטל את הידיים שלי מלא מים, מלא חופני, הרבה מים, ומאשר נותנים לי מלא ברכה. לדעת שזה שפע. אז לסובב את היד יפה, שהמים יגיעו לכל הקצוות, ומאחרי הפרק פה. סובב, אותו דבר כאן סבבנו, מגביהים את הידיים למעלה, ברוך אתה השם,
אלוקנו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים. זה מה שצריך לעשות. שכן אומרים אשר קידשנו. קידשנו? מי זה קידשנו? זה נשמע שם הודי. קידשנו. לא יודע, אולי סיני. מה זה קידשנו? למה קידשנו? קידשנו. מה קרה? קידשנו. מאיפה הבאת את זה? זה מרוצת הלשון. אנחנו כאלה בקדיש, ושזבה, ושזפה. שזיפים, חצילים, מה הוא מוכר שם? הטוטים, לא יודע מה הוא מוכר. למה שזפה? שזבה. שזבה זה גאולה. למה להגיד שזפה? שזבה זה מלשון שזיב, לשחרר, להוציא. לכן רבותיי, אנחנו ניטול ידיים, נברך בכוונה רבה, ניגש לשולחן, לא מדברים. לפני הנטילה כבר, בעל הבית יכין לכולם את הכזית שלהם. כמה צריך לאכול, אחי? כמה צריך לאכול? שכאלה, מישהו אמר לי, אמר להם תאכלו כזית, אמרו לו אכלנו כזית, הוציאו, הנה כמו הזית, זה הגודל של הזית, אומר ככה אמרו לו במשפחה שלו, הנה אכלתי כזית, זה זית, כזית זה 27 גרם, שזה אומר עדיף 30, אמנם שאם הולכים על פי נפח זה יצא פחות, עדיף ללכת לפי המשקל ולא להתבלבל, אנחנו לוקחים מצה, 27 גרם, שוקלים אותה, לא במשקל דיגיטלי חלילה, רק במשקל מכני, שכיוונו אותו מערב יום טוב, אתם יודעים, הרבה פעמים יש למשקל שלמעלה מכוון כזה, עכשיו הוא נמצא מעל, הוא בכלל מעל הקו עוד, שאתה שם, עד שאתה מגיע ל-27 גרם זה כבר 60 גרם, סכן. זה הוא לא מבין, בואי נה, הביאו לי צלחת של לוויין. כזה גודל, איך אני אוכל את כל זה? למה אתה משגעת בן אדם? לכוון את זה בשבת ביום טוב אסור. לכן לכוון אותו מלפני שבת, תראו שהוא במקום הנכון שלו, תבדוק שהכל בסדר, שתבח שמול העד. צריך לזכור שאסור לשקול בשבת זה ביום טוב. אסור למדוד. אין מודדין, אין למדידה של מצווה. אז לכן, מה שמותר לשקול זה רק לצורך הכזיתות, שזה צורך מצווה. אבל יש כאלה משעמים להם, בוא נראה כמה הביצה שוקלת. בוא נראה כמה שוקל כל המצות האלה. מה אתה עושה? אתה עושה איסור. לא לעשות את זה. רק לצורך מותר לשקול את החסה, את הכזית של החסה, הכזית של המצה, אנחנו נשקול. כשקלנו 27 גרם, 30 גרם לכל אחד, ואנחנו נותנים את זה אחד ליד כל אחד. כמה צריך לאכול באמת במוציא מצה? בעל הבית? צריך לאכול שני כזיתים. שני כזיתים, 60 גרם זה המון, לא צריך. אפשר לאכול 36 גרם כמו הרמב״ם, 18 ו-18. בזה יצאנו, הכל בסדר. 18 ו-18, מי שרוצה להחמיר לאכול 60, שיוכל 60, הכל בסדר. אבל שאר בני הבית יכולים לאכול גם כזית. כזית אחד, 30 גרם. ואני אומר, אם אתה כבר בשולחן, קיבלת, ואתה רוצה להחמיר כמו שאר הדעות, תאכל 36 גרם, עוד 6 גרם. ואם זה 27, עוד תאכל לו 9 גרם, לא יקרה לך שום דבר, תעשה מצווה מובחרת, למה לא? אשריך. אז שמנו לכולם את הכזיתים, נטלנו ידיים, בעל הבית מרים את שלושת המצות. 1, 2, 3. אמצעית שבורה, עליונה שלמה, תחתונה שלמה. למה זה כל הסיפור הזה? מה קרה פתאום בלסדר עושים 3 מצות? תגיד לי, מה משעמם לנו? מה זה? כל השנה 2 פתאום נהיה 3? מאיפה זה נהיה? לחם משנה זה לחם משנה, זה לא לחם משולש. מאיפה הגיע השלישי? זה דיון בתוספות מסכת פסחים, והדיון הוא כזה. האם בליל הסדר צריך לעשות לחם משנה על שלם, או לחם משנה על חצוי? אומר התוספות, לכן אנחנו מחמירים ועושים כמו הגמרא במסכת ברכות, מניח הפרוסה בתוך השלמה, שזה אומר 3, 2. מה זה אומר? כשאני מברך המוציא, מה בירכתי? המוציא לחם מן הארץ. המוציא בירכתי באמת על שניים שלמות. שהגעתי לברכת על אכילת מצה, אני לוקח את האצבע, מכניס אותה מתחת, תופס את החצויה, מוריד את השלמה, ועכשיו מחזיק את שניהם ביחד, את השלמה והחצויה. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, על אכילת מצה. שובר, תובל מעט במלח, יש דעות, יש כנזים, לא תובלים במלח, אנחנו כן, תובל מעט במלח, מנער, אוכל, מחלק על כל בני הבית חתיכה קטנה, ומיד איך שהם אכלו, ודרך אגב, הבעל הבית שאוכל את החתיכה הקטנה הזאת, שהוא שבר מהמצה, לא צריך שזה יסבה, אפשר לאכול את זה גם בישיבה רגילה, אחרי שחילקתי לכולם, אני מיד יורד ליסבה, ואוכל את השני כזיתים שלי, אני בעל הבית, שער בני הסדר מספיק להם כזית אחד, כמו שאמרנו. סיימנו, צריך לדעת שמאז שבירחנו על אכילת מצה, אסור לדבר לדעת השולחן ערוך, עד אחרי ברכת המזון. שמעתם? אסור לדבר. פחד אימים, אבל כתבו הפוסקים מי יכול לעמוד בזה, אבל לפחות צריך לדעת שעד אחרי אכילת הכורך אסור לדבר מילה,
מילה. המשנה ברורה כדי כך מתפלא איך זה יכול להיות שמרן כותב בשולחן ערוך שצריך לומר לפני אכילת הקורח, זכר למקדש בימינו יחודש, זכר הלל הזקן שאוכל קורחן ואוכלן בבת אחד. הוא אומר זה הפסק, והוא רוצה להגיד אם לא, אני לא, לא מתבייש ואם לא מסתפן אני אגיד שזה טעות סופר. בקיצור, לנו הלכה רב כותב שהרב עובדיה כותב שוודאי שזה מנהג וכך מותר וזה לא נקרא שום הפסק והכל בסדר, אבל לדעת עד כדי כך שאפילו את זה המשנה ברורה שוקל לומר שלא לומר. אז לכן לא להגיד, לא לדבר באמצע, גמרנו את הקורח, גמרנו את אכילת מצה, מיד לוקחים כזית, עוד פעם שוקלים 30 גרם חסה, מי שקשר לו 30 גרם יכול לאכול 18 גרם 18 גרם ושוקל אותם ומחלק לכולם, ואנחנו טובלים את זה קצת בחרוסת, משקעים בחרוסת אם אפשר את כולו יותר טוב לנער, ומברכים אשר קדשנו במצוותה וציוונו באכילת מרור, ואוכלים את זה בלי הסיבה, כי מרור זה זכר למרירות. מה אתה, מרירות בהסיבה לתרתי דסתרי, לכן אנחנו עושים את זה בלי הסיבה, אוכלים את המרור, ואחים אשר קדשנו במצוותה וציוונו באכילת מרור ואוכלים אותו בלי הסיבה. אבל צריך לדעת שמי שלא אוכל כזית לא יכול לברך על אכילת מרור, מאחר שאין אכילה פחותה מכזית. לכן במרור אנחנו צריכים כן לאכול 37 גרם לפחות, ולא לאכול פחות מזה. אלא אם כן מישהו שהוא לא מרגיש טוב, אז יאכל 18 גרם, כמו שאמרנו, קשה לו, ומישהו אחר שיפתור אותו בברכת על אכילת מרור. קורך. מה זה הקורך? עוד פעם כזית מצה. איזה מצה אנחנו לוקחים עכשיו? את המצה התחתונה. זוכרים אותה? זאת שאומר, מטה אותה אני לוקח, וממנה אני משתמש לקורך. אבל זה מספיק רק לבעל הבית או לעוד אחד. ולשאר יתנו מצות מתוך הקופסה. דרך אגב, אני חוזר עוד פעם. רבותיי, בליל הסדר, לקנות מצות עבודת יד. עגולות, עבודת יד ולא עבודת מכונה. מי שאין לו, גם בעבודת מכונה יכול לצאת, אבל זה מצווה הרבה פחות, הרבה הרבה פחות בחומרה שלה, מאחר שזה מכונה ובלחיצה, הוא אמר לשם מצמצת מצווה. מה? שמורה משעד קצירה, כן, אבל עוד פעם, אפילו אם לא יביא שמורה משעד קצירה, וזה מצאת מכונה, יש פה את הבעיה השנייה של מצאת מצווה, שבלחיצה, אם זה מועיל, מועיל למצאות הראשונות, מועיל לשער, אם זה דיונים, להלכה רב אומר שאפשר בדיעבד, אם אין ברירה, אבל לכתחילה, ודאי שכל אחד יתאמץ לקנות מצאות עבודת יד, רבותיי, לעשות חשבון לכסף, הכל חוזר ובגדול. לקחנו את המצא, ואנחנו שמים בתוך המצא, כזית, מצא, כזית של חסה, קצת חרוסת מעליה, כן? סוגרים, יורדים לסיבה ואומרים זכר להילל, זכר למקדש בימינו חודס החילל שרשע כוחן וכלב בבת אחת, זכר לקורבן פסח הנחל על הסבא, זה לא נאמר פה, לא להתבלבל, זה נאמר באפיקומן. יורדים לסיבה, אוכלים, ורבותה אני מזהיר, יש אנשים שמוצאים להם זמן לליצנות. אתם יודעים, יש בני בית, יש זה, יש דודים, יש זה, הרבה פעמים רואים שהוא פתאום זה תופס צחוק. והוא מתגלגל מצחוק והמצא בפה ואנחנו בהסבה, והמצא הזה כמו דיקט, וזה לא מסתדר ביחד עם ההסבה, זה סכנת נפשות של ממש. רבותיי, זה חס ושלום יכול להיגמר לא טוב. אני מזהיר, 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 שמרתם מאוד נפשותיכם, אין שום צחוק, סבור אותו אינם תסתכל על אף אחד, גם אם אתה שומע מישהו צוחק אל תתייחס אליו, אל תתלבט האש, להיזהר. רבותיי, אנחנו נמצאים ברגעים לא פשוטים שחס ושלום מלאך מקטרג בשעת סכנה, אנחנו לא רוצים להגיע לצרות. כן, אחרי שאכלנו את הקורך בסבא, אנחנו הגענו לשולחן עורך. שולחן עורך, רבותיי, יש סעודה, וכאן יש לנו עוד פעם ניסיון. מה ניסיון? אכול מאוד טעים ואנחנו רעבים, חיכינו לזה כבר שזה יגיע, ועם המצות האוכל הולך מצוין, וחבר'ה, צריך להשאיר מקום לאפיקומן, ואם תאכל הרבה אח שלי, אתה לא יוצא את חובת אפיקומן, כי אפיקומן צריך לאכול אותו, אמנם על הסבא, אבל צריך שיהיה לפחות לא קץ. תאב, זה המעלה הכי גדולה, אבל לפחות שלא יהיה קץ, שלא אוכל את זה בכוח. אם אוכל בכוח, אכילה לידי הדחק לא שמה אכילה בכלל. ולכן, רבותיי, להשאיר מקום לאפיקומן, להגיד לאמא, לאישה, האוכל טעים, הכל בסדר, אבל צריך להשאיר מקום. ואנחנו, רבותיי, לפני חצות לילה משתדלים בכל כוח. לפני חצות לילה לאכול את האפיקומן. אז ככה, מצד הדין מספיק זית אחד, ומי שרוצה להחמיר, יאכל 36 גרם, שלוש שני כזיתים לדעת הרמב״ם, וזה מצוין, מאחר ויש לדעה שאומר שצריך לאכול כזית אחד בשביל זכר לקורבן פסח, והשני זה כנגד מצה נאכלת עמו. לכן לוקחים את הכזית, נוחלקים לכולם, ואומרים זכר לקורבן פסח הנאכל על הסבא, ואוכלים אותו. צריך לדעת שאחרי אפיקומן אסור לאכול כלום. לא פיצוחים, ולא ממתקים, ולא שום דבר. אתם רואים שפיצות חמישית, שאתה יכול לעשות גם עם הפיצות חמישית, עם הכיולה חזדו 26 פעמים, יש דעה כזאת ומנהג כזה, אנחנו לא נהגנו בזה, אבל יש כאלה שנוהגים, אנחנו לא נהגנו במנהג הזה. על כל פנים, אחרי שאכלנו את האפיקומן, רבותיי, אסור לאכול כלום. לשתות, אומר הרב, כל משקה שאינו משקר מותר לשתות.
קפה, תה, קולה, כל הדברים האלה מותר לשתות, משקה שאינו משקר. משקה משקר אסור לשתות, וצריך לדעת בפרט מי שנשאר לו בלילה הזה, לספר ביציאת מצרים, הקולה שלו יותר גדולה שמותר לו לשתות. האחרים, תחילה אם אפשר, ישתו רק מים. אבל אם לא, הכל בסדר. אחר כך מוזגים כוס שלישי רבותיי, ואנחנו נכנסים לברכת המזון על הכוס. לא לשכוח, ליל הסדר, כל השנה כולה אתם יודעים, מי שלא אמר, יעלה ויבוא בברכת המזון, לא משלם באיזה חג, לא חוזר אף פעם. השתי פעמים יחידות שאנחנו חוזרים עליהם, מי שלא אמר יעלה ויבוא בברכת המזון חייב לחזור, זה רק בליל הסדר וליל חג הסוכות. ליל הסדר זה גם גברים וגם נשים, אם לא אמרו יעלה ויבוא חוזרים, בחג הסוכות זה רק גברים ולא נשים, כי שאלה מצווה בסוכה. לכן צריך לשים לב, שאנשים לא ישכחו לאמיר, לומר יעלה ויבוא ברכת המזון, להסתכל טוב טוב בתוך הסידור, בתוך המחזור, ולומר את האגדה, את ברכת המזון, מילה במילה. ולראות שלא נשכח יעלה ויבוא, סיימים ברכת המזון, סבר עם הרנן, בורא פרי הגפן, מכוונים לפתור גם את הכוס הרביעית, יורדים לעשר בצד שמאל, ושותים את הכוס השלישית. סיימנו את הכוס השלישית, מתחילים הלל, והלל רבותיי, אם צריך לעמוד בהלל או לא, להלכה לא חייבים לעמוד בהלל, מי שמחמיר את הבעל הבחה מן הדין, מותר לומר אותו בישיבה. למה? מכיוון שהוא מחולק לשניים ולא רצו להטריח, פעמיים לקום, לכן די לנו בזה, יאמר את ההלל בשמחה, בטוב לבב, וידע לעצמו שכמה שאדם משבח את הקדוש ברוך הוא יותר, זה מעלתו גדולה יותר. הוא אומר יעלה לוחה רבינו? כל מה שכתוב שם עד הסוף, כל הלל עד הסוף. המלך מולל בתשבחות לא מסיימים, לא מברכים על השתבח, רואים אותו בלי זה. מסיימים את ההלל, ובעזרת השם יתברך, אחרי שסיימנו, שותים כוס רביעי, מברכים ברכת ברכה אחרונה על הגפן, על פרי הגפן, לא שוכחים להזכיר גם שמה יעלה ויבוא ביום חג המצות הזה, מי שלא אמר ודאי לא חוזר, בברכת עליהם בין שלוש אף פעם לא חוזרים. לכן לא אמר, לא אמר, אם אמר, זכה. וכמו שאמרנו רבותיי בתחילת הדברים, כל אחד יגיד את האגדה בהתלהבות, יסיים את האגדה עד הסוף עם השירים, לא לזלזל בשום דבר, אחד מי יודע ומה נשתנה ואחד גדיה, הכל עד הסוף ושיר השירים, הכל. מי שיוכל ללמוד את הסוד של רבי שמשון מאסטרופולי בלילה הזה, ידוע סוד גדול ונפלא, מי שקורא את זה זה פלא פלאות, מי שיצליח להבין, אם אתה לא מצליח להבין מישהו שיסביר לך זה טוב, סוד על דרך הפקבלה של רבנו הארי, נפלא. ורבנו שמשון מאסטרופולי הבטיח שמי שיקרא את זה בערב הפסח מובטח לו שאותה שנה הוא לא ייפטר מן העולם וישלים את שנתו ויהיה לו ברכה והצלחה. לכן רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו ידע שזה ההזדמנות שלנו להקנות לעצמנו ולילדים שלנו ולבני ביתנו אמונה, להקנות להם קרבה לשם, אהבה לשם. בורא עולם יהיה איתנו, נזכה כולנו בעזרת השם יתברך לפסח כשר ושמח, לבשורות טובות, לגאולה שלמה, שבעזרת השם כבר נוכל לבוא לבית המקדש להקריב קורבן פסח, נזכה לגאולה שלמה, וכן יהיה רצון לומר אמן. וכאן המקום רבותיי להגיד לכל העוזרים והמסייעים, מי שעדיין לא עזב ורוצה לעזור, אשר רב אשר חלקו, שעזרו בתרומה לקמחא דפסחא, ברוך השם חילקנו כבר חלק, כבר כמעט את כל הכסף שהגיע, עדיין יש כאלה שמדברים איתי ואומרים לי הרב אנחנו צריכים עזרה, אז מי שעדיין לא נתן ורוצה לתת, ודאי זכותו גדולה, ומי שנתן יברך מן השמיים, תבורכו בכל הברכות, שם איתכם גיבורי החיל, בעזרת השם נתבח שבוע הבא, אין שיעור, זה חול המועד, אנחנו חוזרים בעזרת השם שבוע לאחר מכן.